טוב, אז אני חוזר לעבוד על המכונת וויליס סוף סוף. שמתי אותה בפלס למה הרצפה פה עקומה. עכשיו אני צריך לשים את העמודים האלה. התחיל עכשיו לקמבן משהו, סימנתי פה קצת, שידע את המרכזים, שואף פדיחות, זהו, נתחיל לעבוד. זה מה שהספקתי לעשות היום. פה יושב האופנוע, פה ניתן עוד חיזוק אחרי זה. גם אולי מאחורה. ונכניס פה את הצדדים את זה. ופה, יש התנגדות, אנחנו נשים גלגל שיניים באמצע. ואז זה ילך למנוע חשמלי, לפה, לצד השני, נראה, צריך למצוא מקום. שייתן טיפה התנגדות לסיבוב של הדבר הזה. יאללה, תנו עוקב. נחתוך שליץ ביניהם, גם פה. עכשיו קצת שני את הדבר, שתי שליצים, נשים משהו שלא ימחוץ את הפרופיל, ונתקדם הלאה לאט לאט. טוב, צילמתי, שמתי את שתי העמודים האלה. פתחתי הכל עם האלקטרודה, למה דפק לי ה-CO2. מעלה עשן. טוב, עוברים לאלקטרודה. טוב, מצאתי מנוע אצל גולדי פה, אצל חבר מהמושב. קבלו את המנוע. תלת פאזי, שילינג. עם תושבות, הכל, כמו שצריך. וואחד גיר, תן התנגדות גם. מצאתי גם את זה, מתחיל גשם. אני לא מאמין, מתחיל גשם בערביישן. משנה, יש לי פה שלל רציני. טוב, אז הנה המנוע פה, שמתי את השבט. אז אני ארתח את זה לפה. עוד ברוקה. ברוקה.
הגלגלש, והרכזתי אותו ביחס להוא. זהו, זה הכל הפרק הזה. כבר יש לי מלא חומר, אז נערוך את זה ותעקבו אחרינו לפרק הבא. יאללה ביי.